לא רק הסבל הגופני, כלומר גם הסבל הנפשי, הסבל ההכרתי, הסבל האימי. איפה זה התחיל הסיפור הזה מיצחק רבין? אומר לקדוש ברוך הוא, מה זאת אומרת ככה מתים? ואז יצחק רבין הוא היה מתים ככה בגופני. יש לך קצת ייסורים, שאדם לא יגיע לאור על מיינות, לא מנוקה. אמר, זה רעיון טוב, מכיוון שהעלית את הרעיון, נתחיל בך. אז הנה ישראל, הנה יצחק זה, כאבדו מזוכן. אז מאז התגיעו מחלות העולם. היסורים מברקים. כמובן, כשמקבלים אותם נכון, אתה מתמרד נגד היסורים, לא פועלים לקבל אותם. אבל אם אתה מקבל אותם באהבה ואתה מבין שהם לטובתך, משבחים את מצבך. זה באופן גופני. אבל בכל נושא, זה יותר בנושא של הדעות. בפרק הזה על תפקידה של הכפירה. הכפירה, וזה יסורים נוראים, עד כדי כך שתנאים לא רצו להיות נוכחים בתקופת הגאולה, כי הם ידעו, בתקופה קשה מאוד, יסורים נוראים. אבל גם היסורים האלה ממרקים. למרק ולנקות, להבריק. כל סיבוכי הדעות בבני אדם וכל הסתירות הפנימיות שכל יחיד סובב בין דעותיו היו רק מפני הערפילים המצויים במחשבה לדבר מוסבי אלוהים. הוא ים של נוסף. בכל המחשבות כולן, בין המעשיות ובין העיוניות, ממנו הנבואות אליו המשכות. למה יש כל כך הרבה סיבוכי דעות, כל כך הרבה מחלוקות, כל כך הרבה סתירות שלא מצליחים ליישב אותן. הכל תלוי בזה ומלמה, כמו שזה נראה פעילי בינתיים, ביחס הלא נכון אלוהים. המושג האלוהים, זה המושג האלוהים. איך אנשים משיגים מה זה אלוהים? שהוא, לאמיתו של דבר, ים של נוסף, ונוסף ברוך הוא. ואנשים לא רואים את זה כאין לו סוף. אלא מגמדים את אלוהים לפי תפיסתם הם. ועל זה, זה גורם את אי היכולת ליישב את הסתירות. אי היכולת לראות את השורש הקודם, את הסתירות כולן. את המחלוקות החריפות בין הזרמים השונים וכו'. קיצור, כל הסבל האנושי נובע בגלל הגישה על המכונה לאלוהים. תמיד צריך לזקק את המחשבה, שתהיה ברורה ולא סוגים של דמיונות חוזרים, של חדשיו, של תמונות רעות, של היתרים וחסרונות. תמונת אלוהים מאשרת בשם עושר את בני האדם רק כפי אותה מידה שהגדולה האלוהית נחקרת ונלמדת באותו החלק החשוב שלהם שבאו ניקח. אז מהירה נשמה מאור העליון על ידי הידבקה באהבה ודעה שלמה לחיי החיים וכל ההרגשות, הדעות והמעשים מתעלמים. גודל הזיכוך של יסוד היסודות הזה בתוך יהוד הנפש כן תגדל ביותר הפעולה שתפעל גם הדבקות האלוהית שברגש ושבהתפעלות הלב לנהל את כל מהלך החיים באורחים ישר. הבנתם משהו? שאם כן כאילו נבין אז... אם? לא שמעתי. אם אנחנו כן נבין את העניין האלוקי אז אנחנו כן נצטרך להתקדם. תמיד צריך לזכך את המחשבה. אבל אתה לא נולד עם מחשבה ברה וטהורה ונקייה. יש הרבה פסולת. שתהיה ברורה. לא סיגים של דמיונות כוזבים. הרבה אנשים חיים בדמיונות.
אז הרבה כמעט כולם. אז לא מנתרים את המציאות כפי שהיא. מתחשבים באופן דמיוני. לא בודקים, לאשור, כל דבר. סומכים, כל מיני דעות, מוסכמות, איך שזה נראה, לפי הדיזיין של המוצר, של המוצר וכו'. יוצאים מבחורה, רואים איך היא נראית, ולפי זה מחליטים להתחתן או לא. אבל אולי היא מפלצת, מפלדי אישיות. לא, לא חשוב, זה מתגבר. תבין? אבל אם יש לך פה איזה פיצון גדל, אנחנו מתחתנים, למרות שיש לך נשמה טהורה, אישה למופת וכו' וכו'. אבל המפגש הראשון שאדם מתרשם ממנו, זה מפגש הדמיוני. אם הוא נשאר רק במצב הזה, הוא מסכן. וכן על זה הדרך. אתה יכול לדמיין שאתה עכשיו נמצא בתקופה של שלום, ולמעשה אנחנו בתקופה של מלחמה. ומזה אתה גוזר אחר כך חיות אופרטיביות, פוליטיות וכו', ואתה חי בהזיות. ואז אתה משחרר את הלחץ על האויב וכו', כי אתה חושב שהוא בשלום. ואז אחר כך יש לנו פיגועים, חיים בדמיונות. וכן על זה הדרך. ילד קטן, כולו חיים בדמיונות. ותפקיד ההורה והמחנך, זה הביאו אותו. להבין את המציאות לחוקה, לא אז כל תפקיד הלימוד שלנו היא לצאת מגישה דמיונית לגישה סביבית. כל דבר צריך לבדוק מה זה עולה לעומת ההשקעה וכו'. טוב, אז תמיד צריך לזכר את המחשבה שתהיה ברורה ולא סיבים של דמיונות כותבים או של חדשה. המון אנשים יש להם חדשה. אז קרה פיגוע אתמול, אוטובוס 13, ולמחרת אוטובוס 13 ריק. באמת. או כל האוטובוסים ריקים. זה שטות של כמותה. חדשה. קורה פיגוע, קורה מבהלה. מה הסיכוי והסטטיסטית שזה יגיע אליך? כלום. אתה יודע שהתפוצץ באוטובוס, אז כל האוטובוסים עכשיו בחזקת סכנה. עשית חשבון פשוט. כמה נסיעות היו באותו יום, כמה פעמים קרה שאדם X עלה מתחנה א' לתחנה ב' ויצא בחיים באותו יום בירושלים. עשרות אלפים, לפחות עשרות אלפים. כמה אנשים נוסעים כל יום בירושלים? יש 600 אלף תושבים בירושלים, בהנחה שלפחות חצי הולכים לעבודה. או שאני מגזים חצי הולכים. אולי שבע. לא, לא. רבע לכת הולכים לעבודה. רק יש ערבים, יש... אז בוא נגיד 200 אלף. אני מינימליסטי. 200 אלף אמבולנסים. אז נסו לפחות פעמיים. כי עצרו בדרך, קבעו גם וחזרו, וחזרו לקנות מתנה לנשותיהם וכולי. זה כבר בערך 500 אלף נסיעות. רק בירושלים. תכפיל את זה בכל עיר בארץ. כמה ערים יש בארץ? נגיד 100? 500 דולר כזה כזה, איפה 100 דולר כזה יוצא? מה יש לכם עכשיו? 50 מיליון. 50 מיליון. מתוך 50 מיליון, נסיעה אחת עלתה בפיגוע. עכשיו, זה לא חשבון נכון, אתה צריך לעשות חשבון. זה לא 50 מיליון. אתה צריך לעשות חשבון, מה? זה לא 50 מיליון, יש 8 מיליון תושבים. אי אפשר להכפיל את המילים. כן, בסדר, בסדר. תגיד 20 מיליון, בסדר? תגיד 2 מיליון. בסדר? 2 מיליון נסיעות היום, אחת עלתה בפיגוע. בגלל זה לא חשבון נכון. אתה צריך לעשות חשבון. במאה השנים האחרונות, כשאנחנו חיים בציון, כמה היו נסיעות? פה אני מגיע למיליארד. בתוך מיליארד נסיעות, כמה אוטובוסים התפוצצו? 100, נגיד, במקרה הכי נורא. תעשה 100 חלקי מיליארד. זה לא נראה, תעשה מקבל במחשב להתפוצץ ברוב העסקים. קיצור, זניח וזניח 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 וזניח. אז יש שטותי לחלוטין להתייחס לאירוע כזה. אז תיסע מיד, בקרן כלום. למי שמת זה כואב מאוד, ולאמא שלו זה כואב מאוד. אבל תכל'ס זה כלום. סחיטה. זניחה לחלוטין בגוף הרוח. זה בדיוק מגמת הטרוריזם, לזרוע פחד. הרי הטרוריזם לא שום אפקטיביות, הוא לא יכול להרוג 6 מיליון אנשים. הרוג אחד פה, אחד שם, אבל הוא זורע פחד. עכשיו, מי שמעצים את הפחד, זה כלי התקשורת.
הם שמים את זה, הם רואים את הדם, את הסכין בתוך הלב, הם לא שותת דם, הם מחפשים תמונה טובה, מקבל קידום בעיתון, הם שותפים לטרורים, פחדי שווא. יש כל מיני פחדי שווא. אז יש פחד אחד אמיתי לטרוריזם, פחדי שווא, למבחנים, פחדי שווא, ולהתחתן, יש אנשים שלא מתחתנים אף פעם. אז שנייה לפני ההחלטה, פתאום ברכיים ומתחתנים. וכל שידור מחפשים איזה תירוץ למה לא לצאת איתו, למה לא להמשיך, פחדי שווא. הוא מפחד להיכנס לאחריות של הנישואים. מה נראה לך לשם, בקיצור? צריך להתחפה מקודם. המון מחלות מנטליות, נפשיות. טוב. אז תמיד צריך לזקק את המחשבה שתהיה ברורה בלא סיגים של דמיונות כוזבים, של פחדי שם, של תכונות רעות, של היעדרים וחסרונות. מי עושה את כל אלה? אמונת אלוהים. ככל שאתה יותר דבק בשם, אתה מאמין בשם, זה מתאר אותך מכל המחלות האלה. אבל, מתי? אמונת אלוהים מאשרת את בני אדם, הופכת לבני אדם מאושרים, אנשים יציבים, בריאים, רק כפי אותה מידה שהגדולה האלוהית נחקרת ונלמדת באותו חלק החשוב שלהם. רק אם הם ניגשים לגדולה האלוהית. גדלו לשם איתי ולרובו של עולם. כלומר, אם הם מציירים את אלוהים כיצור קטן, שפל, שגם הוא יש לו כל מיני תכונות אגרסיביות, תכונות תוקפניות, נקמניות וכו', אז ירצו להתדמות אליו, גם הם כמוהו. עיין, בעמים הסובבים אותם. הם מציירים את אלוהים כאללה אל אכזר, מתנקם וכו', ולכן, מבחינה חברתית ככה נראים. אז אם אדם, אז עזוב את הערבים, נדבר על עצמנו. אם אדם, היחס שלו, זאת ההבנה שלו את אלוהים, היא ילדותית, שטחית, אפנטינית, הוא לא יהיה מאושר. הוא יישאר באותה רדידות. הוא יהיה יותר טוב אלוהים, אבל אלוהים הוא כזה. אז גם הוא כזה. מידה כנגד מידה, זה לא רק פה, לא כן. לא יודע, אני אחזיר לו. אשתי עשתה לי ככה, אני עכשיו מתאבים. נכון. אנשים פרימיטיביים, שולחים עם דם ביניים ומשליכים את הפסולת האנושית שלהם על אלוהים והם משם מקבלים לגיטימציה להמשיך במידות הרעות המושחתות שלהם. עכשיו, האנשים האלו הם יכולים להיות נחשבים בחברה כתלמידי חכמים, מנהיגים, ראשי ישיבות וכו'. ולמעשה, מבחינה אמונית, הם בגיל אגב. הם לא פיתחו את אמונתם. הם שירו אותה מתבוססת בדמה בצורה יהודית ושירית. כי זה לא היה יבוא באופן פינטי. כי במקום נושא, אתה לא לומד אותו, אתה לא יודע אותו. אז אתה יכול להתמחות ברפואה, לא בגלל זה אתה יודע לנהוג מטוס. אתה יכול להתמחות בהלכות מוקסה, לא בגלל זה אתה נהיה משהו ביסודות האמונה. אז השארת את אמונתך בצורה פרימיטיבית, ילדותית, חשיכה. ובמקרה, אתה מקצוע מלכות מוקסה. ואנשים מוקסמים, הידענות שלך, נראו איזה גרון, בוא נעמיד אותו ראש ישיבה. או ראש תנועה, או ראש תנועה, מה שאתה רוצה. הוא סתם ילד. ואז יש לו מידות רעות, והוא תוקפני, הוא אגרסיבי, הוא מתנהג כמו חיה כלפי אשתו, כי זה כתוב גמרא, צריך להראות מי זה, מי הגבר, על זה הרב מדבר, שתבינו, הוא לא מדבר עליו. הוא לא כתב הוראות בשביל הערבים והנוצרים. בשבילנו. אז מאשרת את בני אדם, מקיפים אותה מידה שהפעולה האלוהית נחקרת ונלמדת. זה לא בא באופן ספונטני. האמונה, העליונה. אמונה, עצם האמונה, זה אמונה, זה לא צריך ליצור. אבל תפקיד הלימוד הוא לטהר את האמונה מכל הסיגים. כפי אותה מידה שהגדולה האלוהית נחקרת ונלמדת מאותו החלק החשוב שלהם, את המנהיגים, את תלמידי חכמים, שהוא ראוי לכך. אז, ותמיד ברב, אז זה אקסקלוזיבית, רק אז. רק אז מאירה הנשמה מאור העליון על ידי הידבקה באהבה ודעה שלמה. תוך דעת. כמו
הרבה מתחיל, המצווה זה נידה, זה בבירור, בשכל. אין מצווה להאמין כי אתה מאמין במלט. המצווה היא נידה, ללמוד את האמונה, לתאר את האמונה מהסיגים. עצם הקרבה והשמחה לאלוהים והחיים האלוהים הנמצאים בתוכך, אתה חווה את זה, ולא צריך שום למידה קודמת. אבל יש מצווה נידה, ללמוד מה יהיה אמונה אלוקית. על ידי דבקה באהבה ודעה שלמה לחיי החיים וכל ההרגשות, ואז רק כל ההרגשות של הלומד, הדעות והמעשים מתאדלים. אכן הוא ממשיך להיות מפלצת. רגשות חשיכים, דעות פרימיטיביות ומעשים מפלצתיים. שכפי גודל הזיכוך של יסוד היסודות הזה, שמה? של ים של הסוף, שלמות אינסוף ברור. כלומר, ככל שאתה משיג משהו מאלוהים, מי התשלול? ותמיד שזה קטן ביחס אליו. ותתפס עוד קומה, עוד קומה, עוד קומה, כל הזמן. וכל הזמן גדלו לשם את זה. אנחנו לא צריכים לגדל את השם, הוא גדול. אתה מגדל את התפיסה שלך את אלוהים. כפי גודל הזיכוך של יסוד היסודות הזה בתוכיות הנפש, של ההוגה, של הלומד, כן תגדל ביתר הפעולה, כן תגדל ביותר. הפעולה שתפעל, גם הדבקות האלוהית, שברגש, שהתבעלות הלב, לנהל את כל מלאך החיים באורך ישר, ואז כל סגנון החיים שלך הולך ומשתנה, מתעדל. אז עיקר האמונה היא בגדולת שלמות אינסוף. פה הוא הולך לפתח, אתה עושה איזה משהו. אתה אפשר לשים את זה? עיקר האמונה היא בגדולת שלמות אינסוף. שכל מה שנכנס בתוך הלב, הרי זה ניצוץ בטל לגמרי לגבי מה שראו להיות משוער. כל מה שאתה מבין, תמיד תגיד, כי העין הוא כאפס לעומת מה שאני ראוי להבין. ומה שראוי להיות משוער אינו עולה כלל בסוג של ביטול לגבי משהו באמת. כלומר, גם אם תמצא את הפוטנציאל שלך עד תום, של יכולת ההבנה של מהו אלוהים, תמיד תדע שמה שהגעת זה כלום ביחס למציאות עצמה. תלת מחשבה, תפיסה. אחרי כחלואה תדע, בלתי ניתן להסביר. אין אפשרות. אז מה? איך נתפוס אותו? נתפוס אותו איך שהוא רצה שאנחנו נדע אותו. אז זה לא מוכן. הוא אמר לנו. אני מופיע בעולם במידת הרחמים. זאת אומרת, אני מצטייר אצלך במידת הרחמים. אבל אני מעל הרחמים. אבל מבחינתך זה מה שאתה צריך לדעת. ככה אתה צריך להשיג אותי. נפקא מינה שתהיה רחמנה. זה דעת אלוקים. אם נתאים לדם, יגיע לרמה מסוימת אמונית. נגיד, הוא יעשה עכשיו את הכל, כמו שאתה אומר, אבל באמת, כאילו ברמה מסוימת. נגיד, נלמד בישיבה כמה שנים לזה. למה זה בעיה שהוא יישאר באותו, כאילו באותו רף? לא, בסדר, נגיד עכשיו, אני לא אומר עכשיו שהוא יהיה שנה בישיבה, אני אגיד עשר שנים, חמש שנים בישיבה. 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 אני אגיד ע
חותכים לו את היד. ראיתי סרטון כבר כזה. לא חתכו לו את היד. קשרו לו את היד על הכביש, ובחולית עולה לו על היד כמו פעמים. ערך אותו בזה. וככה אומרים, זאת האבא מביא אותו, זאת לחלף. שכל מה שנכנס לתוך הלב, אתם כל הזמן צריך לדעת, כל מה שאתה תופס זה רחוק, רחוק. ממה שאתה מסוגל להגיע. וגם כשתגיע לשיא השיא שאתה מסוגל, שאתה יודע, זה חי מפפס, זה אפילו לא נכנס בסוג של ביטול, ביחס למידת הנהל. בסדר? עוד פעם. עיקר האמונה היא בגדלות שלמות אינסוף. שכל מה שנכנס לתוך הלב, הרי זה ניצוץ בטל לגמרי לגבי מה שראוי להיות משועה. לדעה אומרים, לדעה אומרים. ומה שראוי להיות משועה, אינו עולה כלל בסוג של ביטול לגבי משהו באמת. אם אומרים על דבר הטוב, או על דבר החסד, המשפט, הגבורה, התפארת, כל מה שהוא חיים הוא פאר החיים, או דבר האמונה והאלוהות, הכל הוא מה שהנשמה כוספת במקוריותה למעלה מן הכל. אז זה מילים שאנחנו נשים להדביק על מה שבאמת הנשמה משתוקקת אליו. אבל כל מילה היא מקטינה. כל מילה זה נשון למול, זה חותך, זה מגביל. וכל מה שלא אומר על האלוקים, זה הקטנה. היינו צריכים לשתוק. אחד הוא מיד תהילה, אבל חייבים לדבר. אז מה נאמר? לא יודעים מה נאמר. כי כל מה שלא נגיד, נחתה על המטרה. וכן, פה מה נאמר לא נאמר. ואיך נביאה? אל הגדול, הגיבור, מה נאמר? קודם כל תגיד את המילים האלה. אבל אל תתבלבל. גדול, אתה לא בא נאמר שהוא קילומטר. זה בא נאמר שאין לו את הפחיתות של הקטנות. גיבור, זה לא בא נאמר שיש לו שחירים. זה בא נאמר שאין לו את הפחיתות של החולשה. ביניך החושה הזה מצטער כדבר לא רצוי. אז אתה לא רצוי לזה, ודאי שאין. זה רק בא לגדל אצלך את התפיסת האלוקים. אבל אתה אף פעם לא מדבר עליו. על גילויה, כלומר, איך אתה קולט אותו. הכל הוא מה שהנשמה כוספת מקריאותה למעלה מן הכל. גם כל השמות. כל השמות שכתובים. הכל זה מגיע. וזה לא משהו אחר. כל השמות והכינויים בין העבריים בין הלועזיים, לא משנה. אינם נותנים כי אם ניצוץ קטן וכאב מאור הצפון, שהנשמה שוקקת לו ואומרת לו אלוהים. הנשמה היא באמת מצליחה להשתוקק אליו ממש. וכל קוראינו אליו, אליו לא למיכאל, אליו לא לגבריאל, בעת התפילה. אבל כשאנחנו באים לדבר, מדובר על לימוד, לימוד תורה, אומרים מילים, מילים זה מושגים, אנושיים, וזה מקטין. זה מה יש, והכלים שיש. אז יודעים שמשתמשים בכלים, בלי יודענו, יש הרבה יותר מאשר אמרנו. אינם נוטים כי אם ניצוץ קטן וכאב לאור הצפון שהנשמה שוקקת לו ואומרת לו אלוהים. כל הגדרה ואלוהות מביאה לידי כפירה. זאת אומרת, כשאתה, אדם דתי, מדבר על אלוהים, לפי הבנתך, שלך, אתה יוצר ריאקציה שבאים כנגדך כופרים ומפגיזים אותם. הכופרים האלו שלהם תשוקה לאלוהים אין סוף. ולא יכולים לסבול שאתה כזה מקטין את אלוהים, לכן הם כופרים. הם כופרים במה שאתה אומר על אלוהים. הם לא כופרים באלוהים, כי אפשר לכפור במהות. זאת אומרת, תפקיד הכפירה הוא לגדל את האמונה. אתה עד עכשיו אמרת אלוהים הוא כזה וכזה, הוא אין לו קם ונותר, הוא עושה מידה כנגד מידה, כי ככה כתוב, הוא רחמן, הוא מתפעל. ואם ננג'ס קצת יותר, הוא יישבר בסוף, הוא ישמע לתפילותיי. ככה אתה מבין, זה שאתה שאת אדם פרימיטיב. באדם קצת יותר רחב ופקיד בנוכר,
קצת יותר בעל תפיסה מופשטת, לא יכול לסבול דברי הנבזות שאתה אומר על אלוהים. אז הוא מפגיד אותה. הוא כופר על כמו שלא אומר, כמו שלא אומר לשפיעות, אין אלוהים. אתה אלוהים כזה לא חייב, תשכח. אין אלוהים כזה. זה אלוהים שלך, אתה לא עזר. אבל למעשה זו תשוקה עליונה לאלוהים האמיתי. אז ככל שאנחנו קטנים באמונה, ככל שאנחנו גורמים להשתוללות הכפירה בחברה הישראלית. אתה מבין את האחריות הנורא הרובצת בכתפת של עובדי התורה. כל קטן באמונה מוליד כופר אלוהים. שידע מה האחריות שלו. כל מי שלא לומד אמונה יוצר כופר בחברה הישראלית. ‫אז אם נשמעות של כל הדור? ‫כן, כל הדור, זה נשמעות, ‫נשמעות גדולות. ‫תסתכלו, אני אומר את זה בגמרי. ‫כל הגדרה באלוהות מביאה לידי כפירה. ‫הגדרה היא אליליות, רוחנית. ‫מה לי להשתחוות לכוס הזה ‫ולהגיד שהוא אליליות? ‫או להשתחוות למושג הזה, ‫לקונספט הזה. ‫נגיד זה אליליות, ‫הגדרתי אם זה לא אליליות. מישהו כזה בשמיים, שיש לו תכונות כאלו וכאלו, ולפעמים הוא כועס, ולפעמים הוא מתעצבן, הנה הגדרתי את האופי של אלוהים. ואליו אני סוגר. אותו אני עובד. אפשר לכבוד. זה לא יכול לכבוד. אני מתחיל את קארדר, קודם כל. אני אשתה את האדם. אני יודע לסגור. כל חמש דקות עקרו כאן. גם אותי לדבר. אתה רואה שמתחיל מרדת לך. אז כל הגדרה באלוהות מביאה לי בקירה. למה? כי ההגדרה היא אליליות מוכנית. אפילו הגדרה זה שכל, מה רצון. איש הקשור יש לו שכל, יש לו רצון. ואפילו האלוהות עצמה, בשם אלוהים, הגדרה היא. נכון, זה הגדרה. ומבלעדי הידיעה העליונה, שכל אלה אינם קיים אזרחות, ניצוציות, ממה שלמעלה מהגדרה, היו גם הם מביאים לידי כפירה. ומביאים בפועל. אז כל מי שחושב שזה הגדרת האלוהות, הוא מחבר כפירה במציאות. עכשיו, באנשים שנעתקו לגמרי מהדעה המקורית הזאת, אתם לא חושבים שיש מעל למה שהם מבינים, מביאים הם באמת לידי כפירה גסה. הם יכולים לידי כפירה בישראל ובעולם כולו. אתם עומדים על השיר, שיש להם תפקידים רבניים, הם עומדים חופשי חופשי את הציבור. אבל הרמה האמונית שלהם היא בגיל הגן. ומשליחים על אלוהים את כל הקטנות שיש בהם. ומרצים על ימין ועל שמאל. זה נופל באוזניים של אנשים טיפה יותר חכמים מהם. לא יכולים לסבול את השטחיות ואת הגסות הזו שמשייכים לאלוהים. הופכים להיות כופרים גדולים. והופכים להיות מחבלים קרמים. ואז מנגחים את כל התורה כולה. כי אם התורה מביאה לידי שטות כזו, אז התורה זה שטויות. אם הכרת הלב כרועה ממקורה זה, צריך להבין שהכל מעד ומעבר למה שאנחנו מבינים. הרי היא מתדלדלת ואין לה שום ערך. ואין תקנה שתהיה מהירה בצורה חיה. כי אם על פי הקישור בהערת אמת. להעיר את אמונה, להבין שזה ים של הסוף, לגדל את המושג הנקי, שהיא הערה כללית למעלה מכל הערכים, ובזה היא מבססת את הערכים כולם. העניינים שחוץ מזו של גלולת אינסוף, שהם הסברות להגיע על ידה למקור אמונה, הנה בגדר איברים למלכה. אתם עומדים כל מיני מושגים. ונתרם בשם, מי יודענו
c'est le roi Gilouï, mi Bechenatel ou Belomi Bechenato. C'est comme on évarie le Malka, c'est le roi Melech Batzmo. Oh, les Bouchim de Malka. C'est un Melech. Et soit ta gouffe chez le roi. Veshlo Gadim. בסדר, אם אני מחבק את הבגדים, ביודעי שזה רק הבגדים של המלך, זה לגיטימי. אבל אם אני חושב שהבגדים הם מהם המלך, זה כבר לא לגיטימי. וכשגדולי ישראל רואים שעם ישראל מחבק את הבגדים, בחושבו שזה אלוהים, הם באים וזורקים את הבגדים דרך החלון. ואז כולם צועקים, הוא זרק את המלך דרך החלון. ומתנבים עליו לא הרגו. מה שעושה הרמב״ם למשל, מה שעושה הרב קוק, מה שעושה הרמח"ל. אז אנשים יש להם תפיסה אלוהית שטחית ומגומדת. בתקופת הרמב״ם חשבו שיש לו גוף. וחיבקו את השם בתפיסה מעומדת כזאת. בא הרמב״ם, מתאר את העניין. מה אין לו גוף? אין לו דמות הגוף. לא זאת אומרת, הוא פרק את אלוהים. כי אנשים בעלי תפיסה שטחית, הם לא יכולים להבין דברים מופשטים. תגיד לילד קטן, שרח בן 3, 4, 5, תגיד לו, אתם יכולים לגוף. אז אין דברים, זה כלום. הוא לא מבין מה זה. אסור להגיד לו, אתם לגוף. הוא לא מבין. הרמב״ם שיער שהגיע הזמן שהם ניסה מסוגל להבין. יהיו כמה ריקושטים, כמה אנשים שיסנאו אותו, שיסחפו אותו. על דעת כך, מוכן מוסר את הנפש. מי זה כמה אנשים? גדולי ישראל. שגדולי ישראל בתחום מסוים, ושטחיים מאוד בתחום אחר. אז כולם החרימו אותו בספרי צבאיו. בסדר. האמת עורר דווקא הרבה. אז ומה שאמרתי ומה שאמרו אחרים, האמת עורר דווקא. לא מתפעל בכלל הרבה. לא מתרגש בכלל. זה תורגם, בטוח במידה עוד אחוזים, שהוא צודק. בסדר, בזמן. עשו לי את התלמיד, עשו לי מה דווקא מידה. הצלתי את המשרד. לוקח את הלבושים למטה, זרק אותם לפח. ואנשים חושבים שזה המלך. אז מה, הוא רצה לנו את אלוהים? הורגים. אבל המלאכה של הרמב״ם לא נגמרה. הוא אמר, אין לו גוף, אין לו דמות הגוף, אין לו כוח של הגוף. כלומר, אין לו קווי אופי אנושיים. לא תגיד לאדם דתי סטנדרטי היום. שהוא לא רחמן. בסדר, לא רחמן, כתוב שהוא רחמן. עדיין שהוא רחמן, הוא רחמן, אבל הוא לא רחמן. הוא רחמן או לא רחמן? כן, הוא רחמן, אבל הוא לא רחמן. כלומר, אם אתה חושב שהוא רחמן כמו שאתה רחמן, שאתה מתפעל לאור מציאות שגורמת לך התפעלות, ואתה לא יכול לעמוד תחת הלחץ הרגשי האמוציונלי הזה, ודאי שאני אגיד את החושה הזו. אז מה זאת אומרת שהוא רחמן? לא יודע. הוא לא אכזר. הוא לא אכזר, זה ברור. אבל הוא לא מתפעל. טוב, צריך ללמוד. הרוב לא מבינים את זה. כשאתה אומר שאתה מתפלל, אתה לא בא לשנות את האלוקות. אז למה אני מתפלל? אז זה סתם בלוף, בזבוז זמן. מה אתה בא לשנות את אלוהים? כשהוא לא ידע שאח שלך חולה, צריך להזכיר לו, זה כן ציני. ואתה מזכיר עוד פעם, עוד פעם, עוד פעם, די, יש חצוף אחד, כמה פעמים תגיד. הרי הוא גזר שהבן שלך יהיה חולה. למה אתה חוזר? אין התפילה חפצה לשנות שום דבר באלוקות, אומר הרב קוק, וגם לא להתחיל. אז מה אני עושה כאן כאן? אז תימד. וזה כתבתי את הפירוש של הרב. אחרי את כל התפילות שלך נטועה לו, אתה כל יום מתפלל. עם מושגים אליליים במוח אתה מתפלל. אז גם הרב קוק, כשהוא כותב דברים כאלו, זה מתחיף את הדעת של קטני דעת. וזה כופר. מה הוא אומר הרב הזה? אנחנו לא מבינים כלום. בסדר, הוא מוסר את נפשו. כמו שהרמח"ל מוסר את נפשו. באים ומתארים את האמונה והשיגים. עכשיו, או שגדולי הדור עושים את זה, וזאת הדרך הטובה ביותר, או שהכפירה עושה את זה. גם הם שתיכי דבר חמאל. גם הכחבים ונחשים שתיכים את הקדוש ברוך הוא. את השוק החזק של הכפירה החזקה שבאה לנתץ את הכל, מכריחה את המאמינים לדלות בשורשים יותר עמוקים ולהגיע לאמונה יותר ברורה. מה? כן. איזה שאלה?
כאילו, הגאונים מצני הרמב"ם וכל זה, גם חשבו שכאילו יש לי אלוקים גוף, הכל. הרמב"ם כותב הלכות תשובה. מי שחושב שיש לקדוש ברוך הוא גוף, הוא מין. והגאונים אמרו אבו משה. הוא מין, כמו לכופר. והרעבד, איך תמיד לקרוא לו מין? אחרי שגדולים ורבים מאיתן, ממנו, איך האדם הזה הופך לך תמיד על הרמב"ם? האיש הזה קורא לו מין, אחרי שגדולים ורבים ממנו חשבו שיש לקדוש ברוך הוא גוף. תגיד, הוא טועה, תגיד מין. הוטעו על ידי פשטי המקראות והמדרשות. זה לא בעייתי. קשה לך לעכל את זה. זה לא בעייתי מבחינה אמונית. ודאי שזה בעייתי. נו, אז לא. גם אתה פעם היית בעייתי כשהיית ילד קטן, עכשיו אתה גדול. אתה לא מבין איך עשית בתחתונים כשהיית קטן. כי גדלת. רב ישראל גדל. אבל בזכות המגדלים הוא גדל. הרמב"ם מסר את נפשו. והיום זה נכון לך אבסורדי לחלוטין עכשיו שיש לך. חכם גדול, אחרי אלף שנה חינוך של הרמב״ם. כל מוצא כאן שבת בבית כנסת עשויות השעה, אין לו נמולתה גוף ואין לו גוף. שטיפת מוח של הרמב״ם. לברור לשם, היום אתה בטוח שאין לך גוף. אבל לפני הרמב״ם לא היה מישהו ששאר את הדוגמה, גדל אלוהים חי. וזה דוד אמר, למה חשבו אליהם? לא כולם. ישראל שמשה רבינו לא ככה, השעה והמדים לא ככה. גם אם ישראל שקיבלו את התורה לא ככה. לא, כנראה שכן. יש, כן. אם היו תלמידי חכמים, ככה חשבו. אז אלו שחכם אנשים פשוטים, בדרך כלל חשבו ככה. זה בדרך. תרשה לך להבין. ובעזרת השם, אני מברך אותך שהנכדים שלך ילעגו עליך. איזה מפגר היה אבא שסבא שלך הוא ימין. הם יהיו בשלב יותר מתקדם. כמו שבחול אנחנו מתקדמים, נכון? פעם היו מפגרים שכשהיו חולים, שמו ונטוזה בגב. אתה יודע מה זה ונטוזה? לקחו כוס ריק, כזה ריק. שמו צמר גפן, הדליקו עם אש. הדביקו את זה בגב. עכשיו האש יוצא חמצן, אז זה יוצא ואקום. והוואקום שואב מהגב את המחלה. וכעסו, כדי להתחבא ממחלות. יש עדיין מפגרים בסביבה. אתם רוצים על כל פי רפואות טבעיות, כל מיני שיגולות. עכשיו, על הקשקוש הזה, חילולו שבת. תתלכו לרב בשבת. אמרו, מותר לעשות ונטוזה בשבת? לא יודע, פיקוח נפש דוחה את הכל. אתה רואה שיש שטות שאין כמותה. אבל גם על הריפוי שאתה עושה היום, אתה מוכן לשבת. עוד 100 שנה יצחקו, וזה מפגרים, גם מה חילולו שבת. הם הבינו שזה... התקופה הזאת בפאפה את הסרטן, וזה שמוצאים לו את החיים עם הכימותרפיה וזה. עכשיו יש את התקופה. בעזרת השם. אז לא ימותו את זה מסרטן. זה יהיה. אתה חומד, אתה דרגה. אז יש התקדמות בחול. גם בקודש. במדת מושגי האלוקות אנחנו הולכים ומתגדלים. אבל צריך להמשיך שם עולים ולעסוק במלאכה הזאת. ולא לצפות שהרפואה תתפתח לבד. נשאר טועים ובועים, ופתאום הדעת שלנו תתפנה בידיעת הרפואה. יש עוסקים במחקר, במזיעים, יורקים דם, כדי לקדם את הדעת בתחום הזה של הרפואה. כן, אבל בתחום הזה, בהכרת האלוהות. זה מקצוע, צריך ללמוד. זה לא עכשיו בגלל שלמשת איזה מיל שחור ארוך, עם שתי כפתורים אחורה, פתאום במוח הקודש הכניסו לך את הנתונים במוח. צריך ללמוד. יש מעבר או שזה המילה האחרונה? מה? יש מעבר או שזה המילה האחרונה? מה? מה? מה שהרב כותב. בטח שיש הרב קוקר, זה לא ראינו עכשיו עולם. אנחנו לא חסידים בעצם שלי. בין הזיים זה הכי טוב שיש. נראה, עוד 100 שנה, 200 שנה. אולי יש לך תורנו, הרב בוזגלו. זה חשוב לי. זה כדור לא חוץ. השם נותן התורה. ומאן דבזה לבושין דמלכה. גם הוא מרים יד ומתחייב בנפשו. מה אתה זורק? מכל מקום צריכים לבאר בהדרגה את ההבדלים שבין עיקר אמונה לבין הסברותיה. הסברות האלו הן נדרשות ונצרכות כדי לטפס. אבל לא תזרוק אותם סתם. אבל צריך להסביר.
באותה מילה, כל פעם, כל פעם יוצא תוכן חדש. פעם את המצווה הזו הסברת אותה ברווח הפרטי שלה, כך ברווח הלאומי שלה, כך ברווח האוניברסלי שלה. כל פעם אתה משנה לפי העידנים, הכל ההיקלות בה, רחבה מצוותיך מאוד. בדור הזה, זאת הפרנסה המוכנית שהוא צריך. ואז אין צור ברור. בדור הזה, זה מה שידבר עליו. אני מדבר איתי על מושגים אוניברסליים לפני 300 שנה, מי יבין אותם לדבר? בקושי הוא לא היה מחובר לעצמו, לא היה מחובר. גם המושג הלאומי הוא לא מסוגל להבין לפני 300 שנה. ומי שהיה מעיז לדבר על הבנת המצוות בממד הלאומי, זה היה מה זה תורה. היום מי שלא מדבר על זה, הוא לא נורמלי. כי זה, זה הפרנסה מתאימה לדור. השיממון של המחשבה. ממהירות הלימוד והידיעה, ולמעשה התופעה הרווחת ביותר בכל לומדי העולם, עד דצמבר הזה. שיממון, הרס. השיממון של המחשבה ממהירות הלימוד והידיעה, בתחום הזה של לימוד האמונה, מביא את האדם לחשוב הרבה במהות האלוהות. כל מיני דבר על גילויו, הוא חושב, בחוצפתו שיכול להגיע, למיטתו הנעלמה, למהותו יתברך. וכל מה שהיא יותר משוקע בבערות של מחשבה, של מחשבת עזות נוראה וסיכות האיום הזאת, זאת להתיימר לחשוב שיכול להגיע למהות האלוקית, יחשוב שבזה הוא מתקרב אל הידיעה האלוהית הרבה. למה? ששמע תמיד שכל גדולי הנפש שבעולם עורקים אליה. עכשיו, בהצטבר הרגל כזה במשך כמה דורות, מתארגים מתוך כך הבלי שווא רבים, שתוצאותיהם רשעות, רשעות רבות ונוראות, עד שאפילו האדם הפרטי עובד את חילו החומרי והרוחני ברוב צרה ואפלה. תוהה ובוהה ונאסף, נאפס באינסוף, הופך להיות אדם מנוטל, חסר מס, חסר יוזמה וכו'. אין את המעצור היותר גדול ברוך האדם, מה הברקס שמונע את ההתגלמות האנושית בבואו לכלל דעת, מגיע לגיל שהוא מסוגל לחשוב, מביא מה שהמחשבה האלוהית היא קבועה בצורה מיוחדת וידועה אצל בני אדם, בני הרגל והדמיון אלו. כל אנשים מקובעים בתפיסה ידידית יחס אלוקי. זה הברקס הכי גדול שמונע את ההתפתחות של האדם. זהו ניצוץ מהפגם של עשיית פסל ותמונה, שתמיד אנחנו צריכים להיזהר בו הרבה מאוד. ויותר בתקופת דעת יותר מהירה. זאת אומרת, היום יש התפוצצות הדעת בכל העולם. נראה לנו טריוויאלי היום, כי אנחנו מולדנו למציאות הזאת. אבל אדם לפני 100 שנה הייתה בערות טוטאלית בעולם. בקושי אנשים ידעו קרוא וכתוב. בקושי. לא קוראים, זה אינטרנט, זה דעת. כל מקום חוקרים ומטפסים, תואר שני, תואר שני. יש צימאון נדיר לדעת. אז תראו את הדלימינציה. בלימודי החול הדעת הולכת וגוברת. לימוד האמונה, אפס. אז ודאי שזה גורם בביתה בכל הקודש. כל עוד שאנשים היו טיפשים, אכלו את כל האנשים שאתה רוצה. למשל, תראו בה, עד עצם היום הזה בעולם האיסלאמי. רובם עדיין מפגרים, את הדעת. עובד שם איזה מופתי, שווה בעולם כל מיני שטויות, ובואים לבוא. לא הוגלו לחשוב בכלל. זאת לא דת שמפתחת דת. אין טעם במצוות. אין תלום, עושים תלום, שואלים שאלות. ככה זה. אין בכלל, פתי שאלה שאלות, ואז באמת אני רוצה להבין שיש דברים שסותרים אחד לשני, זה מבוסס על זה שאין דעת. וזה לא מפריע אף אחד, כי אף אחד לא חושב ממני. עכשיו, החלקים שבהם שמתחילים להשכיל, כמובן שבועטים בדת האסלאמית. אבל כל עוד שהעמוד נמצא בפיגור מונטלי, מחויב. זה עובד. זה לא כל כך מפריע. עכשיו, אותה תופעה, כתבה מסעד.
זה קרה קודם כל באירופה בנצרות, שכשהדת היא התפתחה בעזו בכל הנצרות, אנחנו מאמינים כל שקודם, ועם ישראל בהיותו גם בקלחת הזו, הוא גם אמר את אותה התופעה. התפתחה הדת בישראל, אז כשמייצגים את אותה עוצמה שטחית ורדודה, באתי בטוח. אז זהו ניצוץ מפגם של עשיית פסל ותמונה שתמיד אנחנו צריכים להיזהר, אנחנו נחשב. כל הצרות שבעולם, בייחוד הצרות המוחניות, כמו תוגה, קוצר רוח, זה לא חוסר סבלנות, בחילת החיים, אין טעם לחיות, שמה לחיות, ייאוש, והמחלות המאפיינות את הדור. הנוער, כולו נוער ומודדו, מפונק, עצנן וחסר מוטיבציה, בגלל אור לא תקינה. כשמעמידים את הילד בראש, מה יהיה להם? סיר שלי, מלך שלי, חלילה, לא ללכת נגד רצונו, ולדאוג לו, לכל צרכיו. הוא מתחיל באמת להאמין שהוא מלך, אתה מלך. שכה, הוא דורך להם על הראש. ככל שהם נותנים יותר לילד, הוא יותר חסר הכרה בטוב. ואז הוא ישן כל יום עוד 5, 7, 8, הוא קם במיטה, לא עושה כלום. דור המילניום, קוראים לזה. הם אלו שנולדו ב-1986, אתם שם? ואתם נצילו לי, אתם הולכים לעשות את זה. אבל זה ככה כל הדור. נערים עושים כלום, מפונקים. אין להם טעם לשלם, הם לא יודעים למען מה הם חיים. אין מגמה. לפני זה לא היה זמן לחשוב על מה לחיות, כי צריך, הדברים הכי אלמנטריים, אני צריך להזיע כדי להשיג אותם. אוכל, לחם, מים, לא היה כלום. אז כדי לשרוד, היית צריך להשקיע את רוב המרץ שלך. היום הכל מצוי בשפע. לא, אז למה אני חי? שמה אני חי? שיער ישוע. אבל שעשוע כבר לא משער שיער. שוקע במיטה. ‫מתוסכל, מלא תוגה, מלא עצמות. ‫מרוב שמלא עצמות, ‫הוא הולך להמתיק קצת את העצמות שלו, ‫והעלאות זמינות ומהירות, ‫קוראים לזה פורנוגרפיה. ‫הוא הכי חוד את העצמות, ‫הוא הכי שונא את עצמות. ‫הוא במעגל כאן. ‫אומר לא, תמיד, צרות. ‫אז כל הצרות שבעולם, מזל, מה שמציל את החברה הישראלית, את הנוער הישראלי, זה צה"ל. עושים מהם בני אדם נורמלי. אנחנו לוקחים לאנשים מפונקים, אנחנו לא נהיה בני אדם רציניים בחיים. אם לא היה צה"ל, הייתה מתחוטטת החברה הישראלית. כנראה בגלל זה כתוב, מעט מעט אגרשם מפניך את החיות. יש כמה חיות פה בדמות אנושיות. הם פה בשבילנו. שאנחנו לא נדעוך בתופעה הכלל עולמית הזאת. אז כל עוד שיש מלחמות, צריך צה"ל חזק. כדי שיהיה צה"ל חזק, צריך חיילים חזקים. אז לוקחים נבחים, טלפלפים, שגרנו בתור צמר גפן בבית. הופכים להם לבני אדם. זה פלא, זה מהפכה באישית. צה"ל מצליח, זה הגוף המחנך הכי גדול במדינת ישראל. אבל בצרפת אין צה"ל, לכן באמריקה. לכן בנוער לא אוהבים לקניות אותנו. אין שום ממשק לחברה הזאת. אין ילודה, אתם יודעים? ילודה היא 1.2, אני חושב. אם במשרות זה 2.3. באירופה זה 1.2. יש מקומות פחות, 0.8. לא יודע איך עושים את זה. כן, באמת. לא, מישהו התחלת. כל מגמה זה להפיג את התוגה על ידי שעשוע. יכול להיכנס לאחריות, לגישה, ולמוח. אבל אני חתים על זה. זה כמה לפן. שעדיין את התוצאות. נשבר. הם ייבאו כוח אדם זול. בצפון אפריקה. זה תפח לדבר, השתלטו להם את המדינה.
כל מדינה צרפת היום מדי ערבים. ושם נותנים ביטוח לאומי לילדים בממוצע פי 10 יותר מפה. בממוצע בערך. זאת אומרת, כל ערבי, הוא לוקח זה ארבע נשים, מביא 20 ילדים. לא זה כל כך. הוא חי על חשבון, זאת אומרת, יש איזה שליש נוצרים צרפתים שעובדים, ושליש ערבים מסתלבטים, וצוחקים עליהם. ואי אפשר לעשות טור, מה יגרשו אותם, זה חוקי נורא מעט, אי אפשר. אבל זה העם הנאור של האחווה וכו'. שוויון, אחווה וחופש. זה מסמכות הערבים. אז ככה, נכנסו למלכודת, עד שכמה אלופאים לזו, נשבר לנו כל הפגיעות. לא רוצה לעשות ניקיון, אבל אני שלא תעבור. טוב, אז בואו משם שצא לי. צבא הצא לנו ישראל. אז כל הצרות שבעולם, ייחוד הצרות הרוחניות, תוגה, קוצר רוח, בחילת החיים, ייאוש, שבאמת הן עניין הצרות העיקריות של האדם. כואב לך ברגל, זה אפשר להתגבר, אבל כמובן לך בנפש, זרום במיטה בגלל דיכאון, זהו, מצב הפרעות. זה עיקר הבעיות. אין הצרות העיקריות של האדם. אף אין אינן באות כי מפני חוסר דעה להסתכל הסתכלות בהירה בגאות השם. הכנעה מפני אלוהות היא דבר טבעי בכל נברא. זאת אומרת, כל פרט רוצה להיכלל בכלל. כל פרח נכלל בשורש. זה טבעי, זה ספונטני, להיכנע לאלוהות. בכל הוויה שפרטיות מתגלה בקרבה, להתבטל בפני הכלליות, וכל מקום בפני מקור הוויה של הכלליות. שהוא חש בו עליונות של אין קץ לגבי הכלליות. לא צער ודכדוך יש בה. כי אם עונג וקוריות, זאת אומרת, להתבטל כלפי אלוהות, זה לא עושה אותך טיפוס נבח. להתבטל כלפי אלוהות, על כוונה, להתקלל באלוקות ולקחת את שורשך מהמקור האלוהי ואז אתה מלא גבורה ועוצמה. יותר אתה כביכול מתבטא לאלוהים, למעשה אתה נבלע בשורש החיים. במקור החיים הכל יכול. אז אתה הופך להיות אדם גם כל יכול. לא מפחד מכלום. יותר אתה מלא דבקות בשם, יותר אתה מלא גבורה, מלא עוצמה. אני מן דבקות בשם, אז יש רק אחד. כמה אתה? של 70 קילו בשר. אתה יכול, מכל העולם. אז זה לא צער ודכדוך, יש בה כי עם עונג וקוממיות. שלטון וגבורה פנימית מעוטרת בכל יופי. עכשיו, כשמתפתחת ההכרה הזאת של גאות השם בקרב הנשמה בכל דרכיה, היא מרצה את החיים. אתה מפתח רצון את החיים. אתה אוהב את החיים. אתה רוצה את המים, רואה בהם עניין. בשם מודע מטיבי. ממלאתם נחת וחיים, לפי אותה מידה שהפרט מכיר את גודל הכלל והאדם מקור. וכל העוז והעוד שבמחזות המציאות הולך ומתעלה, מתגלל ומתעדב על ידי הקטנתה של נשמה לפני יוצרה. זאת אומרת, אתה חושב שזאת הקטנה, למעשה זאת התגלגות של הנשמה. עכשיו, הקטנה הטבעית הזאת, שנמצאת בכל בריאה, לרצות להשתוקף למקורות. הקטנה הטבעית הזאת מצמיחה גדלות אדירה, שלטון של הוד מלכות ונאור המעלה, משחקת בכל עת בעונג עדנת מציאותה ועליזה בחלקה הולך ומתרחב, הולך ומתגדל עד אין חקר, אין קץ, עד תאמה נגבות עולם. אבל מתי טבעית, וזה הנושא יקרה שלנו, שגדולת האלוהות מצטיירת להפיע בתוך הנשמה. אם אתה מתבטל לאלוהים גדול, כפי הבנתך, לגדולה אלוהית, לא מתשך לגדולה הזו. אבל אם אתה מתבטל לקריקטורה של אלוהים, קטן ומוזער ושפל ונקמן וכולי, זה מתקוע. גדולת אלוהות מצטיירת יפה בתוך הנשמה בצורה של דעה טהורה, של שכל מתעלה מכל מרות ושל דמיון. עשוי בטוב החיים ממולא לכל עוד יצירת גדולה, שאז נתבעת ההתבטלות מכל סיביות הנשמה, מכל כללותה ופרטיותיה. עכשיו, לרגלי המניעה הכללית של הלימוד הרוחני, מכיוון שלצערנו לא שגור שאנשים לומדים לימודי אמונה, לרגלי המניעה הכללית של הלימוד הרוחני בעניינים
האלוהים, הולך מושג אלוהות ונחשך. וכל המרבה להגיד שטויות, אבל זה משובח. אני אפשר למרות את הצערות האחרונות שלך בקרקפת, כשאתה שומע דברי תורה. הם שטויות והבלים ודברי תפילה שונים על אלוהים. אנשים טיפשים, חשכים לחלוטין, ומשליכים את כל הזבל הישותי שלהם על ריבונו של עולם. והם מביאים כאילו ביקורות. לרגלי המניעה הכללית של הלימוד הרוחני בעניינים האלוהים הולך מושג אלוהות ונחשך. מעין עבודה שכלית והרגשית ומתוארת. עם זה, הפחד החיצוני, והאמונה הטבעית והשעבוד של ההכנעה נשארים בלבבות קווים בתור השפעת ירושה באותן התקופות. כלומר, במשך אלפי שנים עם ישראל האמין בקדוש ברוך הוא. בראשית הדרך, אז היו כאלו, האמינו את זה וגדלו את האמונה. אבל עם הזמן, זה לא נלמד הנושא הזה. אז נשאר הרושם של ההכנעה. אבל המושג אלוהי נהיה מח ושפל וחשוך. אז אנשים נכנעים, הם מתבטלים בפני ציור אלוקי שפל ונמוך. אז במקום זה יפתח אצלם אישיות מלאת עוז וגבורה. הם הופכים להיות גם בטלנים, חשיכים. וזה משהו מזמין אותי. עם זה, מצד אחד יש חושך. עם זה, הפחד החיצוני. והאמונה הטבעית והשעבוד של הכנעה נשארים בלבבות רבים בתור השפעת ירושה מאותן התקופות שהדעה והרגשה האלוהית הייתה מהירה בהן ברוזה עד שהייתה ראויה מצד גודלה לשרת אליה את כל הנפשות. וכיוון שנקודת התוך של ההכרה האלוהית עמומה היא, הרי המהות האלוהית כלולה בהמון. אנחנו חושבים להתחבר למהות ולא לגילוי. וגם ביחידים, לצערי, מנהיגים הרוחניים של עם ישראל. שהם ראויים להיות מהירי דרך להם, אבל הם לא מהירי דרך, באמת. רק מתוך כוח תקיף, וככה מציירים את הנוגעים, כוח תקיף שאין להימלט ממנו, והכרחו להשתמד אליו, אחרת רואים אבוי, סיפרו אותך בגינה. וככה חושבים להשפיע על עם ישראל. פחד החיצוני מה? מה זה? פחד החיצוני, זה היראה, כאילו. כן, יראת אתר. של רצור אביש, לא תקיים מצוות, ולכו יערוב את בניך. אז כשבאים להשתעבד לעבודת אלוהים על פי המצב הריקם הזה, של הציור האפל המלא תוהו ובוהו, שמתהווה ברעיון כשחושבים דבר אלוהים, בלא השכלה ובלא תורה, יראת תתאה נמוכה, של יראת העולש רק. הנתוקה ממקורה, שעירה עילה, את עירת הרוממות, התבטלות בפני המקור, ועירה עילה. האדם הולך ומאבד את זוהר עולמו, על ידי מה שהוא מקשר את עצמו לקטנות המוחים. אין גאות, אין גאות אלוהים. מתגלה אז בתוך הנפש. אם אלוהים הוא קטן, אז גם הוא קטן. יכול להיות יותר גדול מאלוהים. כי אם שפלות דמיונות רואים, מציירים תכונה של איזו מציאות בדויה ביחס לאלוהים, מטושטשת, מדולדלת וקצופה, עשר שנים מלא קצב, כעסן, מטיל קצר, להיזהר לו לעצבן את אלוהים, אחרי הוא יבין לנו את השמיים על הראש, שמבהלת את כל מאמין בה ומדכאת את רוחו, מטמטמת את הלב ומונעת את עדינות הנפש של האדם ולהתגבר ועוקרת את הזיו האלוהי שבנשמתו. ואף אם יאמר כל היום כולו שאמונה זו היא בשם אחד, היא מילה ריקה של הנשמה יודעת ממנה כלום. אז הוא אומר אחד, הוא מסובב את הראש לכל מיני קטנים. כלומר בארץ, פרימיטי, עובד עבוד הזר. הפך את אלוהים מקרק לתור המפלצתית. וכל הדין רוח, ויש אנשים עדיין נורמליים, יש כמה דינוזורים שנשארו נורמליים בחברה הזאת. וכל הדין רוח מוכרח הוא להסיח את דעתו ממנה, הוא לא רוצה להתחבר עם אמונה כזו.
יש לו ברירה מסכן? זה כל מה שיש על המדף, זה מה שמוכרים, ככה מוכרים מיד. כל הדין רוח מוכרח הוא להסיח את דעתו ממנה. וזאת היא הכפירה שבעקבתא דמשיחא, כשעזרו באים מן ים הדעת האלוהית בכנסת ישראל. לא עוסקים כבר בים הדעת האלוהית. אתם מבינים שהכפירה היא תוצאה של האמונה השפלה הזאת. אז לא שהרב בא לתת פה לגיטימציה לכפירה, הוא לחם בכל תוקף נגד הכפירה, הוא מכנה אותה בשמות נוראיים של השפחה, שפחה בזויה, מנסה להגיד אני אמלוך, וכו' וכו'. אחד עם זה הוא נתח מה גרם את הדבר הזה. להגיד שהם אשמים. מי אשם באמת? הם ריאקציה של השיפוט שלך. טוב, נמשיך פעם בהגזרות.